שלום לכולם, מה קורה חברים? ואנחנו בטופ 11 פרק 1. טוב, טופ 11 זה קבוצה שאני פשוט בונה קבוצת כדורגל, וזה הקבוצה שלי. זאת. טוב, זה לוח הבית. זה המקרישון, פה זה דור נכנס. פה זה התראות המשחק שלי, חיה, אני ניצחתי 8-1, גביע ליגת אלופות, אני אראה לכם איזה מקום, הנה אני מקום שני בגביע. זה אימונים, אני ברמה 15, אתם יכולים לראות, אני מצביע על זה. וזה העברות שלי, מחזורים. טוב, זה המחזורים, זה גביע, זה היה גביע, זה הייתי ממש גרוע, זה היה התחלה. זה מקום זה 1 וזה 2 זה גביע. צריכתי 2-1, צריכתי 8-1, ויש לי היום ב-2:56 עוד כמה זמן, עוד בערך כמה דקות, אני אצלם לכם את המשחק. המשחק הוא בערך כמה דקות, אני מצלם בינתיים בערך 15 דקות, 14 דקות ככה. טוב, אני אראה לכם את הגביע, אני אהבתי. גם ליגת האלופות אני לא יכול, כי אני סיימתי, אני עכשיו רמה 2. הנה אני אראה לכם, אולי אפשר לראות פה, זה כל החברים שלי, אולי הם לא רוצים שאני אראה אותם, אז עברתי את מהר. טוב, אני רמה 2. רמה 2 זה כאילו אני בליגה, כאילו הליגה 1 זה שהתחלתי לשחק, אחר כך נגמרה הליגה, ואז זה 2, ואז זה 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, כמה שיותר. זכרו, אתם ראיתם פה רגע, ראיתם בערך כאן הם 15, רמה 15, טוב. אני צריכה לעשות להם אימון, אני אוהב לעשות לנו את הקשה בשביל להפשוט עליהם, שיהיה להם גם בינוני, אפשר גם בהגנה, אני אוהב לעשות אימוני שוערים, אני אעשה להם וזהו, אני אעשה להם ספרינט זה טוב, וחדר כושר. וכמה שאתה עושה יותר ויותר ויותר, אז זה עולה לך על הרמה, אני אעשה לך בחר השחקנים, בחר הכל. סליחה אם יש קצת רעשים בחוץ. יופי, הנה אתם רואים, השחקן שלי התחזק. טוב, זה המאמן. אני, לאו, זה אני, זה התמונה שלי. אני, ישראלי, 2. זה מה שזכיתי בליגה הקודמת שלי. זכיתי מקום חמישי, כי הם בקושי שיחקתי, ואז התחלתי לאהוב את המשחק. זה החנות של המועדון, פה אני קונה מה שאני רוצה, אבל טוקן זה איך אני אגדיר את זה? הסימונים כאלה, כמו הסימונים מטבעות כאלה שהם שווים הרבה, שהם טובים. זה הכסף שלי, שיש טריליון, משהו כזה בערך, לא יודע כמה. זה הסמלים שאני יכול. יש פה את החולצות, יש פה מלא חולצות, הוסיפו גם חולצות, את החולצות, הנה אני אראה לכם של מכבי תל אביב, בגלל שהיא הייתה בליגת האלופות. ויש פה, וגם יש את הסמל שלה גם, הנה, אני אראה לכם, הנה הסמל שלה, אבל מה שאין פה את ברצלונה, אין פה את הסמל של ברצלונה, יש הכל ברצלונה, אין, פה אני יוצר את הזה, בתחילת המשחק אתה יוצר לך את החולצה, אני יכול ליצור עוד פעם, אבל זה יהיה לי 6 טוקן, ו6 טוקן זה הרבה, ויש לי רק 3 טוקן, וגם סמל חדש שעולה 6 טוקן, זה הסמל שלי. אני אראה לכם. את הסמל הזה אני קניתי, אני יכול להראות לכם, ואני יכול להראות לכם גם את הסמל השני שלי, מאמן, רגע.
נראה לי, או במאמן, לא, זה במועדון. מועדון. הנה מועדון. הנה, זה הסמל שלי, זה החולצת בית שלי, זה החולצת חוץ שלי. זה החולצות הראשונות שנתנו לי, זה החולצות שעכשיו, וזה הסמל השני שלי. אם אתם רוצים, אתם יכולים לכתוב לי בתגובות אם להישאר עם הסמל הזה או להחליף לסמל הזה. אני יכול, זה לא בעיה, אני פשוט לוחץ פה, ואז אני עושה להשתמש. ואז אני לא חובה לעשות שתף, סבל. להשתמש, בסדר, אז תגידו לי אם להחליף או את זה, או להישאר עם זה. ואני אצלם לכם הרבה סרטונים כמו קלאש רויאל ומה שתרצו. כאילו, כמובן שלא עולים כסף, כי כאילו אני יכול מה שיש לי. זה הנוער שלי. טוב. אם אתם רוצים אני יכול לעשות משחק ידידות, אבל אני אעשה משחק ידידות נגד גל, אני לא מכיר אותו. יאללה, עוד 13 דקות יש לי משחק. רגע, כן, 13 דקות. עוד 3 דקות יש לי משחק. עוד 3 דקות משחק ידידות. זה לא באמת 3 דקות, זה כאילו באיזה 3 דקות. פה זה אני יכול לקנות שחקנים. יש פה גם שחקן ישראלי, קוראים לו סעיד ניצן, לא יודע איך קוראים לו, לא יודע, תשמיעו, תכתבו לי בתגובות אם אתם מכירים אותו, לא יודע. טוב, אז הערוץ שלי, אולי ראיתם בפרק הראשון, אולי לא. קוראים לערוץ שלי עוז גיימינג, אני מקדם דרך האתר מוביזן. פה זה אתר מגניב, אתר טוב, אתר שחבר שלי מצא, כאילו אם אין לכם טלפון טוב, טלפון ישן, אז אל תורידו את התוכנה, זה עובד רק על טלפונים חדשים. מי יש טלפון חדש כאילו לעולם, שיצרו אותו לא מזמן, קוראים לטלפון הזה M2 נורד, לא רק M2, יש את הגדול, אני לקחתי את הקטן כי אני לא צריך גדול. יש את הנורד זה הגדול, ויש את ה-M2 הקטן. לי יש את ה-M2, זה בערך כזה כמו LG G3 או כמו ג'יני, אם אתם מכירים את הטלפון ג'יני. אז לא באנו לדבר פה על הטלפונים, אז באנו לדבר פה על המשחק. עוד מעט אראה לכם את המשחק, הנה עוד דקה אחת. אני אראה לכם איך בונים אצטדיון. זה אצטדיון שאתה מקבל. אני חידשתי פה את התאורה. לא חידשתי תאורה, לא עשיתי פה כלום. עכשיו אני בונה. שאתם רואים, בואו נראה עוד כמה זמן, נשאר לי כאילו לבנייה בשביל שאני, הנה עוד 4 ימים, זה 4 ימים אמיתיים, לא 4 ימים במשחק, זה 4 ימים אמיתיים. זה המגרש, פה אני משדרג את הדשא טוב, לוח תוצאות, וגם זה מראה לי פה את התמונה למה. אני יכול גם לעשות את זה יותר גדול, למשל L2 זה הכי גדול. ורגע נראה לכם כיסאות, הנה כיסאות, תראו את הכיסאות שלי. בואו נראה לכם את הכי גדול. זה הכיסאות הכי גדול. זה הכיסאות שאני יכול לשדרג אליהם. זה בינוני. אני מעדיף בינוני, ואז וזה 9 ימים. אחרי 9 ימים האלה, זה לא הרבה, זה 100,000. אז אני אשדרג לזה, שזה יהיה יותר גבוה. וזה 140 שקל. 140,000, הנה המשחק ידידות מתחיל. זה 140,000 שקל. לא כל כך הרבה למשחק. טוב, עוד לא התחיל, אמרתי לכם, זה לא בערך כמה שניות עוד. טוב, אז אם אתם רואים פה יש כזה האדום זה בסמל שלי, עד הסמל שלי, ויש את הכחול עם לבן שזה של גל.
את זה פה אני רואה את היריב, פה אני רואה את... לא, זה היריב, זה אני. הנה נתחיל. שאתם רואים שזוכה בתיקול, משחק בטוח, הוא מרחיק את הכדור ממצב מסוכן, מושך את היריב וכו'. השופט לא יכול, ללא צהוב. C בעיטה קשתית, אבל יכול נגיחות. אתם רואים, נכון, אתם רואים שיש יותר אדום מסגול, זה אומר שאני מפעיל עליו יותר לחץ. אתה רואה, לפעמים זה משתנה קצת. ולפעמים שיש מצבים ממש מסוכנים או שיכולים להיכנס בהם גול, אז שאני יכול לגנס או גול שלי או גול שלו, אז מעבירים לי שאני אוכל לראות את המשחק. טוב, אם אתם לא יודעים, הוא יותר טוב ממני. שנה קודמת, בפעם הקודמת, בליגה הקודמת שלי, אז הוא היה איתי בליגה. אני פעם אחת ניצחתי אותו בפוקס, ופעם אחת לא. והנה, גול. יש! 1-0 לי. רואים מי הכניס? לא יודע איך קוראים לו, נלקוח גם לקרוא את השם שלו. וזה את בעיטת קרן. אם אתם רואים, צריכים לקרוא, אם לא, אני אקרא לכם. גם אני יכול לעשות פה סטטיקות. זה אני. זה השחקנים שלי. בוא אני אעשה התקפתי מאוד בשביל שאני אוכל להכניס עוד גול. לא עשיתי מעורב כי מעורב לכל השחקנים יהיו התקפתי, אני צריך גם הגנה. אני רוצה רק את השחקנים. יופי, טוב 8, טוב. 17, תעביר לי 17. איי. הוא מפעיל עליי עכשיו קצת יותר לחץ, לא נורא אבל אני מצליח להחזיק את הכדור הרבה. איי. קח לו. לא, קח לו. יופי, לא. קח לו. יופי, טוב. איך כבר פאול? לא נורא, פאול. יואו, שול הסבל. איך עכשיו? מה? לא, אמרתי לך שהוא יותר טוב ממני. אפילו שהכנסתי גול חישה, הוא יוביל עליי. אבל לא מבין איך פתאום נהיה קרן. משחק הזוי. יאללה, תשבו. זה טוב, כי זה, כאילו, יש עוד מחצית שלמה. אבל אני חייב לשים גולים. מתפרצת, כדור, עכשיו ייקחו לו, אם לא מראים לי, ייקחו לו. אמרתי לכם. תרים את הכדור. בום. למי אתה מחכה, תיבת? למי אתה מחכה? אם אתם רוצים יכול גם לצלם לכם פיפה מהפלייסטיישן 3. אני רוצה לקנות גם פלייסטיישן 4, אבל אין לי כסף. למה תתחבא? יכול להיות שאני אקנה, לא יודע. אולי. בום! למי אתה מחכה? תן לו. יש! זה דומה לכזה לאדנג'ר. יאללה, סוף המחצית הראשונה. זה כמו המשחק שאתמול שפתאום כזה ייגמר 2-2. אם ייגמר 2-2, דקה 90 מכניס לי גול, אני שובר את הטלפון. אם אתם רוצים אני יכול גם לצלם לכם בלוגים שאני משחק כדורגל, כי אני אוהב את זה, אני אוהב לשחק כדורגל, אני גם טוב בזה. אם אתם רוצים שאני יכול גם לצלם לכם איך אני גם שוער, אני שוער טוב. הנה גול, בואו נתערב גול, הנה עכשיו גול. אמרתי לכם, אני חוזה עתידות. אני צריך עוד מעט לסיים את הפרק. יש לנו עוד 10 שניות. טוב, בפרק הבא אני אגיד לכם את כמה יש כרטיס צהוב לי.
יאללה ביי, אני אחזור לכם אחר כך.